אין ספק כי המנון לאומי של עם ישראל שנים רבות לפני התקווה זה ההמנון שקיבלנו ממשה רבנו מיציאת מצרים, ואנו מצווים לומר אותו בוקר וערב, משכימים ומעריבים בבתי כנסיות ובכל מקום שהוא, וההמנון הוא בן שורה אחת: שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני לא רואה לאן אני נוסע וצועק שמע ישראל. מי שזה הסוף שלך אומר 3 פעמים שמע ישראל. כמה מיליונים בעם ישראל במהלך הדורות נפרדו מן העולם הזה ודרכם לעולם שכולו טוב, כאשר מילים אלה של שמע ישראל היה ההמנון הלאומי הראשון על שפתותיהם. תהא זכותם מגינה לנו ולכל עמנו עד עולם.